Hello everyone, this is Simply Rachel and welcome back again to my YouTube channel. So today's video is about a holiday here in Israel. It's called Lag BaOmer. So guys, please keep watching and enjoy. Thank you. שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך, לומר מה השמש, לא יעקקה, וירח בלילה, אדוני שמורך, מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור, צדפה ובואך, מעתה ועד עולם. כולם ביחד תגידו אמן. רבע מיליון ילדים מתכנסים ב-800 תהלוכות ל"ג בעומר בכל רחבי הארץ לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי. ולחדשות בהרחבה. אבא, את כל צודי. צודק. אני לבוש כמו מלך, כי היום יש לנו בכיתה כינוס עקל. לא הבנתי. רגע, רגע, עקל. שמעתי את השיר הזה קודם. גביאל! עקל, מה זה באמת העקל הזה? פעם בשבע שנים, כל עם ישראל היה מספר בבית התורה. ויחד היו מאזינים למלך, מלך ישראל, מקריא קטעים מספר התורה, ויחד מתחזקים ביראת השם. זה נקרא עקל. יפה. נו, ו? היום אנחנו עושים בכיתה טקס עקל, כמו שהיה פעם, ואני... מה נשמע חברים? וואו, איזה מלך! יהיה, כנס פגז! רגע, איפה גילי? טוב שהוא לא פה, השלומפר הזה עוד היה עושה לנו את ההצגה. היי, אבל לא מעניין אתכם מה איתו? למה הוא לא הגיע? מעניין, מאוד מעניין. הנה, התעניינו. אפשר להמשיך בהכנות. אחי ילדודס, איזה מזל שיש לנו את רבי עקיבא. רבי עקיבא? הוא יכול לבוא לעזור לנו במקום גילי, אבל איך הוא ידע להגיע לפה? אני אסביר לכם, מיד תבינו הכל. כולכם שמעתם בוודאי על... מה אתה עושה פה? אני לא מאמין. אני מצטער שלא באתי לשיעור, אני פשוט... זה בסדר, תלמידי היקר. שכב במנוחה. שמעתי שאתה חולה. באתי לבקר אותך. באת ללמד אותי תורה? יופי, תודה. אני קצת חלש. אני מקווה שאבין מה שתגיד. כן, אני מקשיב. ובכן, האם יש לך כאן מקל וסמרטוט? מה? אנחנו הולכים ללמוד שיעור על ספונג'ה? אני לא זוכר שעמדנו על זה פעם. ועלים להכנת תה. יש לך? הרבי רוצה תה? אני אכין מיד. אני רוצה לנקות מעט את החדר, שיהיה פה נעים ורענן, וגם אכין לך תה. אתה? רבי, מה פתאום? לא, אני לא מוכן. מה? רבי עקיבא הצדיק עושה ספונג'ה? אני לא מאמין, הוא גם מוריד לבק מהטריזים. תראו, הוא מכין לו כוס תה. באתי לספר לך שאנחנו עושים את טקס ההקהל פה, איתך, כי שמענו שאתה לא מרגיש טוב. איזה התרגשות, באמת? באמת נראה לך שנשאיר אותך לבד? אין מצב, בדיוק כמו שלימד אותנו רבי עקיבא. רבי עקיבא? עזוב, זה סיפור ארוך. אבל היי, תראה, לא רק אנחנו הגענו, הבאנו את כל בית הספר לכאן. כמה מרגש להגיע ולראות את כל הקהל שבא לחגוג. דבר ראשון, אני חושבת שמגיע תודה ענקית. תודה ענקית לכל השותפים לאירוע. בראש ובראשונה, לראש כופנות חב"ד בנתניה, הרב טרייכטן, לרב מאיר קרן, ראש העיר, יחד עם חברי המועצה, עושים ככל יכולתם על פעילות הרבה. ילדים לא לעמוד, לא להזכיר, לילדים אתם לא יכולים להתחיל מה שהם עומדים. הילדים בקהל! ראש הילדים!
שמה? הכי טוב את יופיקה? בוא נבדוק. מי יודע מה אני הכי אוהב לאכול? זה גם את הנונה. מי יודע איך קוראים לשכינה שאני אוהב לשגע? נכון. ומה, איך היא צועקת לי תמיד בפרק? איך היא צועקת? נכון. מי החברה הכי טובה שלי? נודה, נכון, איזה כיף להיות פה. רגע, ילדים, אני רוצה לספר לכם משהו. קודם כל, שבו, שבו, שבו. אתם מסתירים לנמלים, שבו, שבו. בטח, יש תהלוכה מטורפת אחר כך, ומי יודע, אולי תלכי לנו דפתעה בסוף, ושמעתי שיש הגרלה מטורפת, נכון? וואי, וואי, זה הגרלה. מי רוצה לזכות בפרס הגדול? אז יהיו מתן מטופיקו. לא בן שלוש. מי אמר שבעים? מי הראשון שאמר אני? מי השני אמר אני? מי האחרון אמר אני? מי לא אמר אני? מה אני קריב, תגידו. נכון, טופיקו בן שבעים, אני נראה טוב, אבל נכון? מה, אני כמו ילד, חבל לכם על הזמן, קופץ, שתולל, עושה כיף חיים. וזה ידוע שחשוב לשרוח ולעשות כיף חיים. אבל רגע, רגע, רגע.